מדהים. שנייה, אני אגיד לך, לא זוכר כבר, שנייה אחת. שנייה של מסגד. צק. 612. אז דיברנו על היישובים, אז בואו נדבר על מסע סנחריב כפי שהוא מתואר בנבואת ירמיהו, שהנבואה הזאת נותנת לנו את המציאות היישובית של אותה תקופה, של תקופת בית ראשון. אז אמרנו, בא על האית, אזור האי, אז קודם כל, אם אנחנו מסתכלים צפון, אז מי ששאל אותנו מקודם על היישוב ממול, זה לא אלון, זה היישוב נופי פרת, מצפה יריחו, כפר אדומים, אלון נמצאת מעבר לזה, זאת אומרת יותר צפונה, היא יותר נמוכה, ולכן אנחנו רואים שם משהו, רואים שם מעט, כן, רואים שם אולי מעט, אבל בגדול היא נמצאת יותר נמוך, רואים את החלק העליון שלה, איפה שהאזור של השינגים, איפה שכביש אלון עובר. כן, למטה אנחנו רואים עוד פעם, רק תיקון, נכון, הגבעה הזו היא נקראת השכונה החדשה של נופי פרת, למעלה גבעה שבעבר היה בה קרוון ומשם הכל התחיל. יש משם אגב דרך עפר יפה שמחברת אל הכביש הזה. כדאי לשבת, יהיה לכם יותר קל באמת, כולם רואים, כולם יראו, תשבו ככה, לא תסתירו ותראו פחות או יותר על מה אנחנו מדברים. אז אני דווקא אתחיל באמת מצד מזרח ונעשה 360. אז מצד מזרח נמצאת העיר מעלה אדומים, עליה ידבר גדעון חלה בהמשך, כולל הבנייה החדשה, מה שנקרא 07. למטה אנחנו רואים בסיסים של צה"ל, לא נפרט מי יושב בהם ומה יושב בהם. אנחנו רואים את אזור התעשייה מישור אדומים, אנחנו רואים את היישובים כפר אדומים, נופי פרת והשכונה החדשה למעלה עם המגדל מים. אנחנו רואים מכאן את המצודה ממש למעלה, איפה שהכביש מעלה אדומים ים המלח עושה שם עיכול ונעלם לנו מלמעלה, יש מצודת תלעת אדם או מצודת אדומים. מהצד השני שלה נמצאת אכסניית השומרוני הטוב. מעבר הרכסים שאנחנו רואים מעבר לנופי פרת, אלו הרכסים של נחל פרת, בהמשך נחל מקוך, ועד למעשה המצוקי העתקים בחלק הקרוב יותר לאזור דוק קרנטל, שקשה מאוד לראות מכאן כרגע ולזהות בדיוק איך היא נמצאת, אבל אם אתם תראו איפה שהכביש מסתיים ומתעכל, ממשיכים על ההרים שמאלה, מה שנקרא מערבה, ואז יש פתאום הר באופק, הר חרוט כזה, נכון? זה מצודת קיפרוס, מצודה חשמונאית שהפכה להיות בהמשך הרודיונית, ועליה נדבר בטיול אחר. נמשיך הלאה, למטה מרגלותינו הכביש אדם חיזמה לכיוון מישור אדומים. אנחנו רואים את הכפרים הקטנים של הבדואים שבונים להם באמצעות האיחוד האירופי, רואים את מבנה הפח. למרגלותינו מחצבה שאנחנו ניגע בקצה שלה, מחצבת אדומים היא נקראת. ליד הכביש בהמשך אנחנו רואים את היישוב ענתות, כן? ענתות אלמון. אנחנו רואים את השכונה החדשה ואת הכפר, את היישוב היותר ותיק שרובו נמצא על המדרון כלפי נחל פרת. ממש למרפו אנחנו רואים את הבסיס הגדול, בסיס ענתות. אנחנו רואים על הגבעה עוד פעם התיישבות של האיחוד האירופי, תכף אני אסביר לכם למה נועדו כל ההתיישבויות האלה. אנחנו רואים את היישוב גבע בנימין, או בשמו, בשם העם, אדם. אנחנו רואים מעבר לבתים של ענתות על הרכס ממול ויותר רחוק את מחמס. מחמס מצד ימין שלה, על הפסגה היותר גבוהה אנחנו רואים קבוצה קטנה, מצפה דני. אנחנו רואים אפילו את מצפה חגית, קבוצת הבתים הלבנה שנמצאת יותר... כן, אני רואה, מצפה חגית נמצאת יותר קרוב אלינו, בתים לבנים מבצבצים. כן, כן, נכון. עכשיו... מצפה חגית זה המגדל שם, רואים שם מגדל בטל, זה מגדל.
זה על הדרך מאלון למתמח. על הדרך מאלון למתמח. זה הרחוק יותר, זה הרחוק יותר. הלאה, אנחנו רואים את הרכס הגבוה ביותר בשומרון, רכס בעל חצור 1,016 מטר. על הצד המערבי שלו אנחנו רואים את היאבה, קצת רואים אותה בקושי, את היאבה, מה שנקרא שהייתה פעם היחידת הבקרה האווירית, את המבנה העגול הזה, כן, שנראה כמו משהו ממלחמת הכוכבים. ועל הרכס, המשך הרכס לכיוון מזרח, אנחנו רואים את הכפרים שנמצאים, כפר הטייבה, רמון וכל הכפרים שנמצאים על הרכס הזה. מימינו אנחנו רואים כיפה כזאת טיפה מיוערת, זו, מי שמכיר, זאת הקרובה לכוכב השחר. ולמעשה לא רואים מכאן את קובת הנג'מה, היא מוסתרת לנו, אבל... אבל את רימונים רואים. כן, את רימונים רואים, את קובת הנג'מה, אני חושב שזה הפסגה שטיפה מבצבצת, קשה מאוד, צריך עם משקפת, אין ספק שעם משקפת נראה גם את קובת הנג'מה. נמשיך הלאה. יישוב מגדל מים. כן. נמשיך הלאה, שמאלה, למערב, מה שנקרא. אמרנו, המחנה של הנטות. למעלה אנחנו רואים את הרמלה, את הבתים של רמלה. בהמשך מישהו, בוא נראה, אני אתגר אתכם, מישהו מזהה את האנטנות הגבוהות שנמצאות מימין לרמלה? פסגות. פסגות. יפה, פסגות, נכון. מה זה? אתה נמצא מימין לרמלה, לשכונות של... אגב, השכונות האלה זה נקרא רמלה היום. בעבר היה להם שמות, זה אלבירה, ולא אפילו לא אלבירה, חבר'ה. זה עוד הכפרי, זה עוד השכונות שבעבר היו ירושלמיות, כמו דחיית אלברית והרם המערבית. הם היו בעבר שכונות של ירושלים שנושאים תעודות זהות כחולות. קוראים להם היום רמלה כי זה הפכה להיות מטרופולין ענק. מי שהיום עובר את הכיכר של מחסום מעבר אתרות ונוסע על הכביש, רואה עד כמה התחברו כל השכונות האלה של דחיית אל סלאם, של אלבירה, ביטוניה, הכל למעשה כבר כמעט היום מטרופולין אחד ענק, כמעט וכבר כמעט ואין הבדל. אז הכפרים שאנחנו רואים הקרובים אלינו זה באמת השכונות של דחיית אל בריד, אלבירה טיפה, גם את הרם, אותה מה שאמרנו, הרמה. מעבר לנו נמצאת ענתה הישנה, מה שנקרא ענתה העתיקה הקדומה. את הגרעין הוותיק של הכפר אנחנו לא רואים כי הוא נמצא מעבר לקו הרכס. ענתה התפשטה לכיוון מערב והיא נקראת דחיית אל סלאם, שכונת השלום, ענתה המערבית. היום היא כבר התחברה לחלוטין עם מה שנקרא מחנה הפליטים שועפאט ויצרה רצף אחד גדול. בגלל שהוצאנו את מחנה פליטים שועפאט מעבר לגדר, זה למעשה הוביל לעוד... זה גרם לכמעט, הייתי אומר, תכף ענתה ומחנה פליטים שועפאט יהיו כפר אחד ענק, אנחנו רואים את זה כבר מול העיניים שלנו. נמשיך הלאה מערבה. אז אנחנו רואים, כמו שאמרנו, את השכונה דחיית אל סלאם. מן הצד השני שלה, החלק היותר גבוה, שני הבניינים, שוברי הקו הרקיע החדשים של ירושלים, שתי השכונה החדשה בגבעה הצרפתית. משמאלה, מתחת לבלון, כפר עוין, כפר רשע, שנקרא איסאוויה, חלק מהצעות הזיהוי לעיר נור בכפר איסאוויה. משמאל לאיסאוויה, למעלה, אנחנו רואים את אוגוסט, את הבניין של האוניברסיטה, את התצפיתת הצפית, ומתחתיו בסיס אופרית. משמאלו אנחנו רואים את המגדל של אוגוסטה ויקטוריה, למרגלותיו את הכפר הטור, עם כנסיית העלייה הרוסית שנמצאת, המגדל הגבוה השני משמאל. כל הכפר מתחתיו הוא הכפר הטור. הכפר הקרוב אלינו, הכפר זעים, שמתפשט והולך, ותכף נדבר פה על נושא של E1. משמאל לכפר הטור, בהמשך הרכס, מאחורי הגדר, הכפרים הזריה, אבו דיש, לא, רס אל עמוד לא רואים. ובהמשך אנחנו רואים את מעלה אדומים. אפשר לראות אולי בקצה גם את מגדלי המים של שני כידה א' וכידה ב' שנמצאים מבצבצים שם ב... מה זה החורשה? מה זה החורשה? קידר, שמאלה לאטור. טעות, קידר. קידר א' וקידר ב'. מה זה החורשה שמאלה לאטור? חורשת היערן נמצאת למטה, מלמעלה ביער... אוקיי, כן. אתה מדבר על העליונה, על קו הרכס. העליונה, על יד הטור. בית עניה מזוהה, מה שנקרא, עם עוד...
סיפורים יותר נוצרים מהברית החדשה, בדרכו של ישו, כל מיני ניסים וכאלו שהוא עשה על הדרך. לא ניכנס עכשיו לכל... איך זה נקרא בעברית? לא ניכנס כרגע לכל... בית ענייה. בית ענייה. לא ניכנס כרגע לכל סיפורי לזרוס הקדוש ועוד, זה לא הטיול המתאים, אנחנו נעשה טיול אחר בהמשך. אגב, באזור הזה של הגדר, זה אחד תכף ידבר על זה גם דני, זה אחד מהאזורים הבעייתיים בגדר, כיוון שהוא נוגס בשטחים נוצרים שיש בהם מה שנקרא מדינות חשובות מאחוריהם, כנסיות חשובות, כי יש שם מסורת נוצרית מאוד מאוד חזקה על כל מיני דברים שקשורים במסורת שלהם, ולכן לפעמים המנזר עצמו הוא מהווה את גדר ההפרדה. אז אמרנו, נמשיך הלאה לכיוון מזרח, חזרנו חזרה אל מעלה אדומים. עכשיו שימו לב, כשמדברים על יהודה ושומרון, בדיוק מבחינת הפלסטינאים כרגע, שאנחנו קוראים לפלסטינאים עם חדש שהומצא, אני אגיד ותמיד אומר הערבים, ערביי ארץ ישראל, מבחינתם יהודה נמצאת דרומה מכאן, והשומרון ממשיך צפונה מכאן. למה החלוקה הזאת? מי שמסתכל על כביכול המפה שלהם, החלק הקצר ביותר במפה נמצא בדיוק כאן. אנחנו נמצאים למעשה באיזושהי נקודה מאוד מאוד קריטית. שימו לב, ברגע שהם עוברים את ירושלים, הם מתרחבים כיוון בית לחם, בתיר, ועלה ועלה, ועוברים על את כל למעשה אזור יהודה, עד פחות או יותר אזור הנגב, אזור קו באר שבע והסביבה. אותו דבר קורה כשהם הולכים צפונה. הם מתפרסים, שימו לב עד לאיפה. והם ממשיכים הלאה על כל אזור השומרון. מה קורה כאן? כאן ירושלים, לכאורה המערבית, מבחינתם המזרחית היא עדיין כביכול הערבית, בירת פלסטין, למרות שעובדתית הם מצליחים תודעתית, אבל הם לא מצליחים עדיין פיזית בשטח. או, יפה מאוד, יפה, או, איזה יופי. אוקיי, אז אם אנחנו מסתכלים, שימו לב. בוא נשאר כולנו. מי שרוצה לעמוד שילך לרכס מאחורה. בדיוק. חבר'ה, שימו לב, האזור הזה כאן, בדיוק כאן, האצבע הזאת של ירושלים, היא המקום הכי צר שמצר בין ים המלח את האזור הדרומי של מה שנקרא היום הרשות הפלסטינאית לבין האזור הצפוני שנקרא הרשות הפלסטינאית. מה זה קורה? לכאורה ירושלים שנמצאת כאן ממשיכה מבחינתם להתפשט מזרחה אל הים. איך? יש לנו את השכונה פסגת זאב נווה יעקב שתקוע להם בגרון, הנאטה שנמצאת כאן, מעלה אדומים, עיר ענקית שעומדת בדיוק מעל עמק ואדי מה שנקרא נבי מוסה, ששם זה בכלל אזור צבאי, שיש שם בסיס צבאי עם שטח אימונים של המרכבות. מעבר עליו זה בצוקי העתקים וים המלח. בנייה כאן, אם ישראל, מדינת ישראל, בונה כאן רצף של יישוב יהודי שמתחבר בין ירושלים לבין מעלה אדומים, אנחנו למעשה סוגרים להם, מנתקים אותם והופכים אותם לשני קנטונים, קנטון דרומי, קנטון צפוני. וזה מעבר לעובדה שגם בקנטון הצפוני והדרומי, בניגוד לכל מה שכולם חושבים שיש פה רצף ערבי גדול ואנחנו מיעוט שמה, רבותיי, אנחנו מטיילים הרי ביהודה ושומרון, רכסים שלמים שממש חוצצים ועוצרים מרצף התיישבותי גדול ורחב והופכים אותם לנקודות התיישבות. למשל, רכס אלי, לפני רכס, רכס שילה, כל הרכס עד לקידה, ובהמשך רכס איתמר, יפה, שני האצבעות האלה, רכס אלון מורה, יפה. המקום היחיד שהזנחנו צפון השומרון, איפה שהיינו אמורים לטייל בשבוע הבא, אבל כנראה בגלל הגשם נצטרך להזיז את הטיול, עמק דותן. שם בכל אזור ג'נין והסביבה היה לנו 4 נקודות התיישבות שלא החזקנו בהם, לא עשינו שם, פינינו אותם, נשארו נקודות התיישבות מעוטות, ושם בירת הטרור של היום היא ג'נין. צפון השומרון מייצר לנו את הכי הרבה טרור, כי אין התיישבות יהודית. לכן השטח הזה, שנקרא במפות התכנוניות, ויסביר לנו תכף דני, E1, לא יודע איך, אולי אתה יכול לספר לי למה E1 דווקא? East 1. לא, פשוט נתנו לכל אזור, נתנו אות, יש שכונה G, יש שכונה E, יש אוקיי, יפה. השטח הזה הוא שטח מפתח. מי ששולט בו למעשה יקבע האם המותניים הצרות של לכאורה פלסטין העתידית, הרשות הפלסטינאית, יהיו צרות אבל לא מדי, לבין נתק מוחלט.
כל ההצהרות של ראשי הממשלה משרון והלאה, במיוחד ביבי נתניהו, על הבנייה ב-E1, כמובן לאוזני הבוחר, כי רבותיי, לבנות לא בונים פה. הדבר היחיד שכן בנו כאן, זה תחנת המשטרה שנמצאת מתחתנו, מטה מחוז שי, שאגב הוא עובר מנקודה אסטרטגית אחרת, מרס אל עמוד, שם עד לא מזמן, שם הייתה נקודת התיישבות יהודית במזרח העיר, ברס אל עמוד, בזכות משטרת מחוז שי. זו נמכרה אגב למוסקוביץ' וכרגע יש שם שכונה יהודית שהתחברה לשכונה מצפה מעלה הזיתים והפכה להיות שכונה יותר גדולה. אז חוץ מאת מתי המשטרה שכאן האמריקאים לא נתנו הסכמה של אפילו לא הסכמה שבשתיקה, קוראים לזה הסכמה של בלגערות בלבד, רק נגער בכם אבל לא נעשה לכם שום דבר, הסכימו שתהיה פה משטרה כדי כביכול לשמור על הסדר. כשהתעורר כל הסיפור הזה עם E1 לפני שנתיים אצל ביבי נתניהו, מיירו הפלסטינים לבנות את אותם מבנים שאנחנו רואים, למעשה הם נבנו עד הרכס, מטרתם ליצור כאן שני דברים. ראשית, יאחזות מפורשת של כפר ערבי, שכרגע אנחנו רואים אותו כאן, עבוד שנתיים נראה ממש כפר הרבה יותר מסודר, עם מבנים הרבה יותר רחבים. ודבר נוסף, תוכנית שנקראת סלם פייד, תוכנית שמבוצעת בכל יהודה ושומרון ובנגב, שימו לב, גם בתוך תחומי מדינת ישראל, והיא אומרת, אנחנו בעיקר ביהודה ושומרון חורשים, מאבדים, עושים מה שנקרא מעשה עובדה על כל מטר פנוי שיש. פתוח יש, לא משנה אם זה אדמה פרטית של מישהו אחר, אדמת מדינה, קרוב לבסיס, זה לא מעניין אותנו, קודם כל אנחנו חורשים. מטרה אחת היא להראות שאנחנו עושים כאן את אנחנו, זאת אומרת, בעלי המקום. המטרה השנייה היא מתוך שהם למדו את הבגץ הישראלי. בבגץ הישראלי, הארץ הזאת שייכת לפלסטינאים. אנחנו צריכים כל פעם להוכיח שזה שלנו. מספיק שיבוא פלסטיני לבגץ ויגיד, רבותיי, זה שלי, הנה, אני מאבד, אני הרמתי פה אבנים, אני פה עברתי את התלם של המחרשה שלי. ברגע שהוא יוכיח את זה, הוא יעצור כל הליך תכנוני, אפילו שלטוני, שירצו לעשות באותו מקום, יגרור את מדינת ישראל לבתי משפט, לכל מיני עתירות. זה המדינה היחידה בעולם שבה עתירה בגין בעלות על קרקע מתבררת בבגץ ולא בבית משפט, פשוט מקומי, איפה ששם צריך לבוא בן אדם להגיד, חבר'ה, זה הקרקע שלי, ולהוכיח ולנהל, הוא צריך להוכיח שזה שלו. במדינת ישראל הכל עובר הפוך, קודם כל בית משפט האלי, הבגץ הוא זה שכבר נותן דן בזה ומראש זה שלו, ועכשיו המדינה צריכה להוכיח שלו. בגדר אתה נתקל בזה הרבה יותר ממני, ואני מאמין שתיתן על זה כמה מילים בהמשך. אז לכן כאן, ובכל מקום שאתם תלוי ביהודה ושומרון, אתם תראו החרישות האלה של הבדואים שאתם רואים מתחת לא נועדו לצורכי חקלאות, רבותיי, לא מגדלים בהם כמעט כלום, אין להם שום תועלת. המטרה שלהם היא ליצור שטח מעובד בצילומי אוויר. יראו, הנה יש פה שטח מעובד. צילומים שהם מצלמים, ויש להם ארכיון צילומים שנמצא בכמה וכמה מקומות, מלמד אותה, איך אומרים, תמיד יהיה מוכן לשלוף בפני בתי משפט, להוכיח שהנה אנחנו יושבים כאן מקדמת דנן, עוד אברהם אבינו הפלסטיני עזר לנו פה לחרוש את הארץ. זה תוכנית שנקראת סלם פייד, ובזה נגענו בנושא שנקרא שטח אחד. אתה רוצה לתת לנו כמה מילים על הגדר? אגב, זה דני, להציג אותו, הוא מה שנקרא הממונה, האחראי, מה תפקיד, איך זה נקרא היום? על הנושא של גדר ההפרדה. וואי, 10 שנים. אז בוא תן לנו באמת כמה מילים, ואנחנו נמשיך על הנקודה הבאה. אגב, ארוחת עוד בערך חצי שעה, אנחנו כבר נהיה בנקוד בנח, במעיין, על הכנסייה, שם נשב ונאכל ארוחת בוקר. מחש בנכנסה. הרעיון המרכזי של הגדר היה ליצור הפרדה ביטחונית שתייצר איזשהו חגורת ביטחון שתאפשר לכוחות הביטחון לאפשר למנוע מכניסה של מחבלים ושוהים בלתי חוקיים בתוך ישראל. היות והדרג המדיני לא הצליח במשך שנים רבות להחליט איפה הוא רוצה את הגדר, המשימה הזאת הוטלה עלינו, על הצבא. אני באותה תקופה הייתי אחראי על התכנון האסטרטגי ועל הקשרים עם הפלסטינים בפיקוד המרכז בצה"ל, הייתי אלוף משנה באותה תקופה, וקיבלתי את המשימה הלאומית להקים את הגדר ולתכנן אותה. כשהגענו לאזור ירושלים הייתה בעיה גדולה מאוד, מכיוון שהדרג המדיני לא רצה שיתחילו להתעסק עם הרגישויות של ירושלים, ולכן אמרו לנו תעשה גדר בדרום,
בין בית לחם לבין ירושלים, גדר בצפון בין רמאללה לבין ירושלים, בצד המזרחי של ירושלים תשאירו את השטח הזה פתוח, נשים שם הרבה מאוד כוחות. ואז הקמנו את יחידה שנקראת היום עוטף ירושלים של מג"ב, יחידה מעולה של שוטרי מג"ב שאומנו כיחידה ללוחמה בטרור בצבא, ואחרי זה הועברו למשטרה, 1,500 שוטרים, רובם באותה תקופה היו חיילים שעברו להיות במדי משטרה, היום הם כולם שוטרי מג"ב, וניסינו לסגור את הצד המזרחי של ירושלים באמצעות פעילות של שוטרים. כמובן שזה לא הצליח, מכיוון שכשהפלסטינים ראו שירושלים סגורה מדרום ומצפון בצד המזרחי היא פתוחה, אז כל הטרור עבר מכאן. אני מדבר על 2002, ואחרי סדרת פיגועים בירושלים בספטמבר 2002, האוטובוסים, הממשלה מחליטה להקים, לשלוח אותנו למצוא גדר גם בצד המזרחי של ירושלים. אני, שנייה אחת, אני אראה את זה על מפה, זה יהיה הרבה יותר קל לראות. השטחים החומים במפה, גם במפה הקודמת, זה שטחי A, מה שנקרא, שטחים שהרשות הפלסטינית אחראית בהם גם על הביטחון וגם על כל הסמכויות האזרחיות. השטחים הצהובים זה שטחי B, שלרשות הפלסטינית יש את הסמכויות האזרחיות ולמדינת ישראל יש את הסמכות הביטחונית. והשטחים האחרים זה שטחי C. רק בשביל הפרופורציה, בערך 18% זה שטחי A, 20 ומשהו אחוז זה שטחי B, ו-60% זה שטחי C. זה מה שיש כאן בשטח. כאשר הקו השחור במפה שלי זה תחום עוטף ירושלים, זאת ירושלים בפנים, רואים את העיר העתיקה, ואנחנו נמצאים כרגע על הרכס הזה, ממש בנקודה הזאת. הרעיון שלנו בעצם בהתוויית הגדר היה להתוות את הגדר בצורה שהיא פחות או יותר תלך על קו עוטף ירושלים, מכיוון שהקו הקו של ירושלים, הקו המוניציפלי של ירושלים צויר על מפות, הוא חוצה בתים, חוצה שכונות, חוצה אורכי חיים, ולכן הלכנו על הקרקע וניסינו למצוא קו שיאפשר את ההקמה שלו, להכיל את מעלה אדומים וגוש אדומים עד השומרוני הטוב, ולחזור חזרה ממש מכאן ולסגור, כאשר הרעיון הוא שכל היישובים הפלסטינים יישארו בצד הפלסטיני, כל היישובים הישראלים שניתן יישארו בצד הישראלי. כשהגענו לאזור הזה היו לנו לא מעט בעיות שכרגע לא אגע בהם כי זה סיפור בפני עצמו, ולכן הקמנו כאן גדר זמנית. מה שאתם רואים כאן, את החומה שהולכת ממחנה מג"ב, רואים את החומה הלבנה הזאת שהולכת מכאן עד לכביש, לאורך הכביש, עד מחסום אל זעים, כל האורך הזה, זאת לא גדר הביטחון. זוהי גדר שנעשתה באמצע כביש כדי לאפשר את אותו חיבור בין הקנטון הצפוני של הפלסטינים לבין הדרומי, כדי שלא יהיה את הטיעון שבעצם אי אחד מנתק את הפלסטינים צפון דרום. לכן עשינו כביש שבצד אחד שלו זה כביש ישראלי, בצד שני כביש פלסטיני, ובאמצע החומה שאתם מכירים לאורך הכביש שעולה ממעלה דומים לירושלים, וההמשך שלו מגיע מכאן לכיוון ענתות. הכביש הזה בקטע הזה עדיין לא פתוח לתנועה, מכיוון שחסר המשך של הכביש ממעבר הזיתים אל זעים, מה שאתם מכירים, ועד הזריה, שיאפשר את החיבור של הפלסטינים בלי להיכנס ובלי להתערבב עם התנועה הישראלית. תודה רבה. תודה. טוב, אנחנו מכאן. אני גדעון חלף אדריכל, תושב מעלה אדומים ומהנדס העיר בזמן הקמתה. ממשלת המערך עוד הסכימה פה להפקיע 35,000 דונם. היום בזכות זה יש 42,000-43,000 תושבים. שטח הזה, מה שנקרא מבשרת אדומים E1, הוא 13,000 דונם. בא שר הביטחון משה ארנס. E1 זה 13,000 דונם? 13,000 דונם. שמתחיל משם למטה, כל השלוחה הזאת, עד הגדר, הכביש הזה, עד הבסיס שנוגע בירושלים בעוטף. משה ארנס היה שר הביטחון, אמר אם ירושלים לא יכולה להגיע למעלה אדומים, מעלה אדומים תגיע לירושלים, ואז צירפו את כל השטח הזה, לקחו אותו ממועצה אזורית מטה בנימין, העבירו אותו לתחום המוניציפלי של העיר מעלה אדומים, והשטח הזה הוא בתחום המוניציפלי של מעלה אדומים. מה שאתם יודעים מהעיתונות ומה שאמרו לפניי, תוכניות פה קיימות, הן גמורות, רק חסר מה שנקרא אישור פרסום,
כל פעם... הבדואים משלמים ארנונה? אמורים לשלם. יש פה איזו חוות דעת משפטית שלא ישלמו ארנונה לעיריית מעלה אדומים ולא יכולים לאכוף את ההריסה שלהם גם כן. כביכול אין סמכות לעיריית מעלה אדומים לאכוף הריסה, למרות שזה בשטח המוניציפלי שלה, מה שעושה עיריית פתח תקווה או עיריית ירושלים. בכל אופן, 13,000 דונם האלה סופחו למעלה אדומים, תוכניות קיימות ומחכים שנתניהו יקום בצד ימין בבוקר. בעזרת השם. המקום הזה רק מבחינה, להשלים פה, נותנים פה את נכס המונטר, זה הגבוה שם, שזה אולי העזאזל. שני החרוטים, רוז'ה משוקף וג'בל מוקאליך. כל ההתרוממות הזאת של מעלה אדומים, מבחינה גיאולוגית, זה אחד הדברים המסתוריים פה, איך זה קרה שאנחנו לא יורדים ברצף לים המלח ולא, פתאום מה זה העלייה הזאת פתאום, אולי זה קשור לאיזה מהפכת סדום ועמורה, זה בעירה של חומרים, משהו מלפני כ-20,000 שנה, שאולי הם מצאו את זה שרידים בתנ״ך למה שנקרא מהפכת סדום ועמורה. בכל אופן זה המפתח, זה הגבעה של 1912, היא לב העניין. באנו לפה לא בכוונה פוליטית. אם יבנו באי אחת, איפה יבנו בדיוק ומה, בנייה לגובה? פה לא יבנו, פה לא יבנו, זה יישאר שטח ירוק, אבל יבנו פה תוכנית אחת פה על הגבעה מצד דרום שלי, ועל כל המורדות פה מהמשטרה, משהו כמו כ-5,000 יחידות דיור. שראינו, אפשר לפתור המון בעיות. שאלה, שאלה. יש תוכניות לשמר את הדרך הקדומה שמאוד נגיע אליה? כן, כן, כן. כל זה שטח ירוק בכלל. זה שטח פרטי של איזה יהודי אפילו, פה במקום הזה. הדרך היא פה למטה, יש פה שרידי מנזר, יש פה משחק של גבולות, וזהו יראה לנו המדריך הכל. כמה יעלה דירה? כמה יעלה דירה? הנה התכלס, למה אתה שואל, תביא קרוון, תשים. חבר'ה, פעם היינו עושים, תדעו לכם, זה אחד הבעיות שמאפיינים אותנו. מי שהחליף אותנו ברוח החומה ומגדל, שבהמשך הפך להיות רוח הקרוון ומגדל המים, כן? מי שזה, באמת, מי שלמד מאיתנו, זה הערבים. הם למדו מאיתנו, הם מחכים אותנו. בתנ"ך יש פסוק שמדבר מאוד יפה, הוא אומר, והיה כאשר תרפה רפא יד ישראל, ותעוז יד פלישתים. מה אנחנו לומדים מזה? ותעוז יד פלישתים לא תלויה בעוזם שלהם. זה לא שהם חזקים ומנצחים כי הם גיבורים. היא מתחילה בזה שרפא יד ישראל. כשהרפא יד ישראל, אז הצד השני מעז. כשאנחנו לא רפים, הצד השני לא מעז. זה לא עניין של יחסי כוחות כאן. כאשר אנחנו כל הזמן מתגוננים, מתנצלים, אומרים סליחה, הולכים, בודקים כל דבר משפטית, אז הם עושים, פשוט עושים. כאשר אנחנו עושים, קמים, מתעשתים ועושים מה שצריך לעשות, אז התמונה מתהפכת. חסר, חסר. ידי משה עם העמלקים. מישהו הביא אוכל לשבת? מאיר, אני רוצה להגיד לך משהו. לא, לא, לא.